עוד מתנות. גיל 50 צריך לתת מתנות. שקטי, לא כרטיס. לא יכולתי לבקש דבר יותר טוב משקד ובן. בלי כל המתנות האלה הן המתנות הכי גדולות שקיבלתי. אמת. אמת לאמיתה. תודה להשם. וואו. מה רשום שם? בלה. מה רשום אחורה? מה כתוב? בלה. לא רואים תחרות, אבל משהו שקט ובן. וואו. תודה. כן, בבקשה.